סערת החוק הפולני עדיין איתנו, עשרות ניצולי שואה וביניהם דיירי הבית החם של עמותת יד עזר לחבר בחיפה, הפגינו בשגרירות הפולנית בתל אביב ושרו עם ישראל חי. המפגינים שברובם הגדול חצו את גיל ה-90, מוחים נגד החוק והכחשת הקשר של פולין לשואה. מצטרף אלינו שלום שטיינברג, ניצול שואה בן 93, שלום לך. שלום לך. אתה אדם לא צעיר, ניצול שואה. מה הביא אותך היום לצאת מהבית ולהפגין מול שגרירות פולין? כן, אני בן 93. אני נולדתי בוורשה, ואני מוורשה. שהמלחמה התחילה בפולין, אז הייתי בן 13.5. מה מפריע לך בחוק הפולני? החוף הפולני, כן, החוף הפולני, בכלל שהפולנים היו מאוד גרועים, אנטישמים, גם לפני מלחמה ובמלחמה בגמרי אחרת, עוד יותר גרוע. ובהפגנה שלכם היום, מה אתם רוצים להגיד לעם הפולני? הם התחילו, שהגרמנים יכנסו, אז הם התחילו מהיהודים להציא מה שהיה להם, מהחנויות, והתחילו לקחת מהבתים, והתחילו להסתנזף בכל מקום ומקום, וזה היה ההתחלה מפולין. כן, אבל הפולנים טוענים שהם לא לקחו חלק רשמי בהשמדה הנאצית. הם היה להם לא רשמי, זה לא רשמי, זה לא רשמי, זה הם עשו זה בכל דבר איך שהם רוצו. הם היו מאוד מאוד עוד לפני מלחמה אנטישמים, והם התחילו גם לצאת לכולנו הרבה הרבה צרות בגטו. מה היית רוצה להגיד לממשלה הפולנית היום? אני אומר להם שהם היה להם חלק גדול בתוך השמדה העם היהודי בפולין ובדרך כלל בוורשה, שהם עתרו, אבל שהם צריכים בכל זאת לקחו לא רשמי, אבל הם עוזרו את הגרמנים, והם היו בכל המחנות, הם היו כפות, והם רק עם טרור בכל מקום ומקום, והם הורגו הרבה הרבה יהודים. גם של המלחמה נגמרה, גם הם אחרי המלחמה גם הם שותפו להרוג הרבה הרבה יהודים. אוקיי, שלום שטיינברג, תודה רבה לך על השיחה הזאת. כן, אז תודה לך. ארז, צריך להריץ את האנשים האלה שבגיל 90 הולכים ועדיין מפגינים עבור מה שחשוב להם ולכולנו. אנחנו יודעים כמה קשה להוציא אנשים להפגנות, חוץ מכמובן כיכר רבין או כיכר רבימה, שזה כיף, יש בתי קפה והכל. אבל להוציא אנשים זה קשה. אם הם יוצאים להפגנות, זה אומר שבאמת זה כואב להם, זה קשה להם, והעניין מאוד חשוב. עכשיו, מדינת ישראל צריכה לעשות משהו מאוד מאוד פשוט. להקים מוזיאונים לשימור זיכרון השואה שקרתה בפולין, ולשימור חלקה של פולין בשואה. הם רוצים להקטין את זה, אנחנו נעצים את זה. הם רוצים שלא ידברו על זה, אנחנו נדבר על זה, אנחנו נביא את כל אותם ניצולים, אנחנו נקליט אותם, אנחנו נבנה את זה כמו שצריך, כדי שחלקה של פולין יודגש במדינת ישראל. אפשר גם לייצא את זה החוצה. לא בטוח שצריך להחזיר שגרירים, אבל אתם עושים את זה, יש פעולות נגד, אין בעיה. כן, מאיה, המהלך המדיני הזה עדיין לא הסתיים. לא, הוא לא הסתיים, ואני כן, אני אחלוק עליך, אני כן חושבת שצריך להחזיר את השגריר לפה, את השגרירה לפה. אני אגיד לך למה. תראי, אני שומעת את הקולות שאומרים שפולין לא הייתה חלק, באמת, אם היו תחת כיבוש, הם לא. אין דבר כזה. את שומעת את העדויות של האנשים המדהימים האלה שבאו בגיל כל כך מבוגר להפגין. הפולנים שיתפו פעולה.
פעולה, הם עמדו מנגד והסתכלו. מאות פולנים השתתפו ברצח אקטיבי של יהודים על אדמת פולין, שממשלת פולין תחליט בצורה כל כך גסה ואקטיבית, שלא יוזכר, את יודעת, לא תוזכר השואה בקשר עם פולין, זה דבר שהוא אבסורד. חברים, נרצחו יהודים על אדמת פולין, היו שם מחנות כפייה, ואי אפשר פשוט לבטל את זה ככה. אני חושבת שהאנשים האלה, אני מסכימה עם אלה שצריך לתעד אותם. יפלו להם טיפה יותר מאשר החזרת השגרירים. אבל אני חושבת שמה שהם עשו היום, דווקא בפולין, דווקא על אדמת פולין, איפה שאנחנו עושים את צעדת אושוויץ, היא חשובה ביותר. זה יהיה דבר שירשם בספרי ההיסטוריה, כי חשוב להגיד לפולנים, אתם לא תגידו לנו לא נזכור ולא נשכח.